לומר שעיקר הוויכוח לטעמי בדיון הציבורי, בכלכלה, בנושא הכלכלה והחברה, הוא ויכוח שהוא לא באמת ויכוח ערכי, אלא הוא ויכוח על איך להשיג מטרות. ובחלקו הרב מגיעים למסקנות מאוד תמוהות עקב בורות מאוד גדולה. למה הדבר דומה? למשל, אנחנו יכולים לעשות ויכוח נוקב, האם תפקידה של המדינה לספק מים זורמים במחיר שווה לכל נפש, לכל בית במשק הישראלי. זה ויכוח ערכי. אבל בוודאי שאם נגיע למסקנה שאכן כן, חוק שלמשל אם נרצה לפתור בעיה של איך מזרימים מים ליישוב במעלה הר, אז חוק שמבטל את הגרביטציה זה לא יהיה בדיוק מה שיעזור. זה נשמע אבסורד כמובן, אבל כשאני רואה חלק מהגישה של המחוקקים היום, שכדי להשיג מטרות מסוימות נוקטים במהלכים מסוימים, זה אבסורד באותה מידה ואולי אפילו יותר. אני רוצה באמת להתמקד כדוגמה מרכזית בנושא של פתיחת המשק ליבוא. הקו המקובל היום, לא רק בחלק מהמפלגות, שמזוהות אולי יותר עם השמאל של המפה הכלכלית, אלא זו המדיניות של מדינת ישראל, של התמ"ת לאורך שנים, כאילו שיצוא זה דבר טוב, יבוא זה דבר רע. הרציונל הוא מאוד פשוט, כאשר יש יבוא, זה מתחרה במוצרים ישראלים באותה סקטור, למשל פתחו את המשק הישראלי ליבוא של טקסטיל, מטבע הדברים תעשיית הטקסטיל המקומית נפגעה, לאחרונה היה ויכוח על תעשיית הטונה, היה ויכוח האם להקטין את המכס על טונה, אז הטענה הייתה שזה יגרום לפיטורי עובדים בענף הטונה בישראל וכו' וכו'. כלומר, יש פה מצד אחד אמירה די ברורה, אנחנו מוכנים להקריב את איכות החיים של הצרכן הישראלי, בוודאי זה שבא מהשכבות החלשות, שמוציא אחוז גבוה יותר מהכנסתו על מזון, זאת כדי להגן על מקומות עבודה ישראלים. אלא מה הבעיה בטענה הזאת? שאין בה אמת. יש מיתוס שכאשר אנחנו מקטינים את היבוא למשק הישראלי, התוצאה היא יצירת משרות. הרציונל הכלכלי הוא מאוד פשוט, על קצה המזלג אני אנסה להסביר אותו, הוא שכאשר אנחנו מייבאים מוצרים, אנחנו צריכים מטבע חוץ, ובשביל לקבל מטבע חוץ צריך לייצא. יותר יבוא פירושו של דבר יותר ביקוש למטבע חוץ, משנה את יחס המחירים, כלומר את שער החליפין, והתוצאה היא יותר ייצוא. כאשר אנחנו מסתכלים על הנתונים, יש את הגרף של היבוא ייצוא. נגיע אליו, אוקיי. אז אנחנו באמת רואים כמה היבוא והייצוא, אנחנו רואים כמה שהייצוא והייבוא זזים באמת ביחד, והתוצאה היא באמת תוצאה טרגית, שעל סמך בורות במידה רבה, הנה כן, יפה. אתם רואים, לאורך מעל 30 שנה, מה אנחנו רואים פה? את היקף הייצוא והייבוא של ישראל. תראו כמה שהם זזים ביחד. זה לא מקרה, זה לא מקרה, זה תוצאה מאוד ברורה מזה שיש משק של שער חליפי נייד פחות או יותר, והתוצאה היא שכאשר יש יותר יבוא, יש יותר ייצוא. מה האינטואיציה? שאומרים לנו כל הזמן, תראו, תקנו כחול לבן, על ידי זה אתם מייצרים תעסוקה מקומית, כן? תעודדו תעסוקה מקומית. כשאני קונה מוצר תוצרת חוץ, כדי לקנות אותו, המשק הישראלי צריך למכור משהו לחו"ל, ואז אני שוב מייצר תעסוקה מקומית בצורה עקיפה. מה בעצם קורה? מתוך איזו אידיאולוגיה ששמה את הבורות במרכזה, בחרו במדינת ישראל בתפיסה שמענישה את הציבור הרחב, מקטינה את התחרותיות, מעלה את יוקר המחיה, בעיקר של תחום החקלאות, שזה התחום החזק, שתמיד היה לובי חקלאי חזק, מייקרת פה את המוצרים לכלל הציבור, פוגעת באיכות החיים, וכל זה בלי לייצר אפילו משרה אחת. אם נסתכל על הגרף הבא, שמראה באמת את הקשר בין יבוא לייצוא, שימו לב, האנטיתזה של התיאוריה של ממשלת ישראל לדורותיהן. תראו, פשוט מדהים. דווקא כשהיבוא גבוה, האבטלה נמוכה, וכשהיבוא נמוך,
האבטלה גבוהה. כלומר, לא רק שזה לא שיש יותר יבוא, אז אנחנו רואים יותר אבטלה, אלא בדיוק את ההפך. אני לא אגיד שיש פה באמת קשר סיבתי, יש פה שני הדברים הם בקורלציה, משום שבתקופות של גאות כלכלית יש יותר תעסוקה ויותר יבוא. בתקופות של שפל כלכלי שני המשתנים האלו נמוכים. אבל איך שלא נסתכל על העובדות, ונעשה על זה מחקר רב, המסקנה שכדי לייצר מקומות עבודה צריך לחסום את המשק בפני יבוא, היא פשוט שטות שאין לה שום בסיס. ואנחנו, הציבור הרחב פה, היינו יכולים להגדיל את איכות החיים שלנו, כלומר, את ההכנסה הריאלית מבחינת כוח קנייה ב-20-30%, המשק הישראלי היה באמת פתוח, ואם היינו יכולים לייבא בצורה חופשית. אז זו דוגמה בעיניי מצוינת לגבי איך תפיסת עולם שהאידיאולוגיה שלה היא בואו נחפש פתרונות בלי להבין את המציאות, מובילה באמת לטרגדיות.